נראה סיפור שמן הסתם <coughs> כולנו קראנו אותו שמובא בחומש בראשית פרשת לך לך אבל נתבונן בו קצת ברובד עמוק יותר כפי שמסביר אותו את הסיפור הזה רבנו הארי הקדוש הסיפור הזה זה נקרא המל, המלחמה <coughs> שהייתה בימי אברהם אבינו בין ארבעת המלכים לחמשת המלכים. ארבעת המלכים, כמו שכתוב בתורה, בפרשת לך לך, המרפל מלך שינהר, אריוך מלך אל עשר, כדר, כדר לעומר מלך אילם, ותדעל מלך גויים, באו להילחם כנגד חמישה מלכים. המלחמה הזאת, איפה היא הייתה, ומי היו המלכים האלה? החמישה מלכים שהם באו להילחם כנגדם, הארבעה שהזכרנו, למעשה היו מלכים קטנים מאוד, היום אנחנו לא היינו קוראים להם מלכים, לכל היותר לא היינו קוראים להם אולי ראש מועצה אזורית, אולי ראשי עיר, אבל לא יותר מזה, והאזור שבהם הם היו שולטים, החמישה מלכים, זה היה באזור ים המלח, לכן זה שתיים מתוך החמישה זה סדום ועמורה, שזה באזור ים המלח. לעומת זאת, ארבעה מלכים שבאו להילחם, הם באו מרחוק מאוד. המרפל מלך שנער, רש"י אומר מי זה המרפל? זה נמרוד. ומה זה שנער? שנער זה מקום מאוד ידוע, בקעת שנער, זה בבל. היום זה עיראק, בגדד. זאת אומרת שבשם מהו, <coughs> <coughs> המרפל בעצמו בא מאזור עיראק. המרחק מעיראק לאזור שלנו זה למעלה מ-1500 קילומטר. כדר לעומר מלך אילם, אילם, מה זה אילם? אלא זה פרס עוד יותר רחוק. זאת אומרת היו ארבעה מלכים גדולים שבאו ממרחק מאוד מאוד גדול כדי להילחם כנגד החמישה מלכים הקטנים באזור שלנו. הם באו אלפי קילומטרים להילחם את כל המלחמה הזאת. התורה אומרת לנו שהיה פה איזה בעיה של מיסים, שהחמישה מלכים הפסיקו להעלות מיסים לארבעת המלכים. ככה מספרת לנו התורה בהבנה ובפירוש הפשוט של הדברים. מסביר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא "שער הפסוקים", שבו הוא מפרש את פרשיות התורה קצת יותר לעומק, והוא מסביר לנו את הרובד ואת הסיבות היותר עמוקות מדוע באו ארבעת המלכים להילחם כנגד חמשת המלכים. רק נזכיר מה שהתורה מספרת, שארבעת המלכים שהם היו גדולים הם ניצחו, הם שבו את לוט וכשאברהם אבינו שמע שהם שבו את לוטו הוא יצא לרדוף אחריהם והוא נלחם איתם וניצח אותם כמו שאנחנו יודעים מסביר רבנו אריה הקדוש, הוא באמת פה מסתתר יסוד וסיבות מאוד מאוד עמוקות למלחמת ארבעת המלכים כנגד חמישת המלכים תודה רבה וזה מה שאנחנו אומרים שהתורה זה רובדים רובדים כדי להבין את דברי רבנו אריה הקדוש נגיד הקדמה קצרה ההקדמה הזאת מובאת בזוהר הקדוש, ועוד בספר שנקרא חסד לאברהם, של הס... כידוע חסד לאברהם היה הסבא של החידה, רבי אברהם אזולאי, שהיה גר בחברון, אחרי תקופת רבנו אריה הקדוש, והזוהר והחסד לאברהם מסביר לנו איזשהו יסוד, יסוד מאוד גדול בדרך ההנהגה של העולם. אומר, אומר הזוהר הקדוש שכל שפע שיורד לעולם יורד לארץ ישראל. זה כלל גדול מאוד, הרבה, הזוהר מרחיב ומפרט בדבר הזה, מסביר הזוהר הקדוש שעל ארץ ישראל פרוס וילון או אוהל שמכסה את כל ארץ ישראל, כמובן שהאוהל הזה זה כוונה זה אוהל רוחני, באמצע האוהל אומר הזוהר הקדוש באמצע האוהל יש פתח, הפתח הזה נמצא בדיוק מעל ירושלים, אומר הזוהר הקדוש כל שפע שיורד לעולם אם זה ברוחניות אם זה בגשמיות הוא יורד דרך הפתח הזה לארץ ישראל, לירושלים ולארץ ישראל. אבל אומר הזוהר הקדוש שבבילון הזה או באוהל הזה יש 70 פתחים, 70 חלונות, 70 חלונות יש בצורה של עיגול סביב כל האוהל הזה, סביב ארץ ישראל וליד כל עיגול, ליד כל עיגול יש שר של אומה, שר של אומה ולפי הזכות או הזכויות או חסרון הזכויות שלנו כך השרים של האומות מקבלים את השפע וכל מה שאומות אנחנו רואים, ב, רואים במציאות שלנו שיש איזה אומה שיש לה כוח השפעה ממון שלטון תרבות הצלחה השפעה גדולה בעולם הכל זה אומר הזוהר הקדוש הכל זה מחמת שהשר של האומה הזאת לקח שפע גדול לצד שלו ונתן את זה לאומה שלו לכן האומה הזאת שולטת בעולם אם במקרה, במקרה שהיא שולטת בעולם. אז כך שכל הכוח והברכה וההצלחה של עם מסוים זה הכל תלוי לפי כמה שהשר של האומה לקח. ומה הזכות של השר לקחת? אומר הזוהר הקדוש הכל זה תלוי בנו. הכל תלוי בנו. אם אנחנו זוכים ואנחנו מקדשים את ארץ ישראל על ידי תורה ותפילה ומצוות אנחנו סוגרים את החלונות האלה ואז השפע מהאומות מצטמצם ואז הם מגיעים למקום הנכון שלהם והשפע מגיע לעם ישראל אבל אם אין לנו מספיק זכויות השפע הולך אל האומות והם שולטים בעולם עד כאן זה הדברים שמסביר הזוהר הקדוש על היסוד הזה על היסוד הזה על היסוד הזה אומר רבנו אריה הקדוש שקרה מהלך שלם בזמן אברהם אבינו עד שאברהם אבינו הגיע לארץ הרי זה פרשת לך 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 מארצך אל הארץ אשר עריך. עד לאברה... עד שאברהם אבינו הגיע לארץ, אומר רבנו ארי הקדוש, לא היה אף אחד שיקיים תורה ומצוות בארץ ישראל. אין, אין עבודה, אין לימוד תורה, אין, אין מצוות, אין עבודת קורבנות, אין תפילה, אין קדושה בארץ ישראל. אומר, אומר רבנו ארי, ומכיוון שלא היה שום קדושה בארץ ישראל, האומות לקחו אליהם, השרים של האומות לקחו את כל השפע, וכל הכוח של המרפל מלך שינר, תדל מלך אריוך מלך אל השר, כדר לא לעומר ותדל. המלכים הגדולים האלה כל הכוח שלהם לשלוט כי הם היו מלכים אדירים כל הכוח שלהם היה לשלוט זה רק מחמת השפע שהגיע, השפע שהגיע אליהם. אומר רבנו הרי קדוש, בשעה שאברהם אבינו נכנס לארץ ישראל ואז מיד בנה מזבחות הוא התחיל לקדש את הארץ לך לך לאורכה או לרוחבה ו... בכל פסיעה, בכל פעולה שאברהם אבינו עושה בארץ ישראל, הוא מקדש את הארץ. הוא מגלה למעשה את הקדושה בארץ ישראל. הוא מתחיל ללמוד וללמד את התורה בארץ ישראל, לקיים את המצוות. אומר רבנו אריה הקדוש, העמים האלה, המלכים האלה, שאז הם היו חכמים גדולים, זה לא כמו בתקופה שלנו, חכמים גדולים הם הלהרה, לא להיטיב, אבל היו חכמים גדולים, הם ראו שהשפע מתחיל להצטמצם מהם. הם ראו שהם מתחילים לקחת מהם את השפע. אומר רבנו אריה הקדוש, והם היו כל כך חכמים שהם גם ידעו למה השפע מצטמצם אליהם. הם הבינו שהבעיה זה אברהם אבינו. לכן אומר, אומר רבנו אריה הקדוש, כל מטרת המלכים האלה במלחמה כנגד החמישה מלכים הייתה לבוא ולתפוס או את לוט או את אברהם. למה את לוט? כי הם ידעו שאם הם יתפסו את לוט, הרי, הרי הם הכירו את אברהם אבינו. זה לא שהם לא ידעו מי זה אברהם אבינו. הרי הראשון בין ארבעת המלכים זה המרפל, המרפל זה נמרוד. נמרוד ואברהם זה היכרות של עתיקת יומין. עשרות שנים הם מכירים אחד את השני, נמרוד ואברהם אבינו. ונמרוד ידע שאם הם יתפסו את לוט, אברהם אבינו יודוף אחריו. והם אמרו לעצמם, אנחנו או שאנחנו הורגים את אברהם אבינו, או שאנחנו תופסים אותו בשבי ומרחיקים אותו מהארץ הזאת. העיקר שאברהם אבינו לא יישאר בארץ. כי הם הבינו שכל השפע, כל השפע נלקח מהם, כל, מה שנלק... כל השפע שנלקח מהם זה רק בגלל אברהם אבינו. עוד מוסיף רבנו אריה הקדוש שצריך לדעת יש הבדל מאוד מהותי בין גויים לבין יהודים. מה ההבדל? עם ישראל למוד ניסיונות, למוד איסורים, גלויות, כל כך הרבה דברים עברו עלינו כבר, על עם ישראל. כשאנחנו מגיעים למצב של קושי, של צמצום, יש לנו מה לעשות. מה אנחנו נעשה? אנחנו יודעים, אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא. זה, איך כתוב? אוחזים אמנות אב, אביהם בידם. אצלנו זה בנשמה שלנו, ברגע שעם ישראל נמצא במציא, במציאות של קושי, אנחנו יודעים מה לעשות. ויזעקו אל השם בצר להם. אנחנו יודעים, כמו שבאופן פרטי עובר אלינו איזה קושי, מה הדבר הראשון שהיהודי עושה וצריך לעשות? קודם כל זה לצעוק לשם, לבקש ממנו את העזרה, את הסייתא דשמיא. אבל צריך לדעת, זה כוח של עם ישראל. לגויים אין את המציאות הזאת. הגויים לא יודעים, אין אצלם בכלל את המושג, במציאות של קושי, ללכת לצעוק לקדוש ברוך הוא. לכן, מסביר רבנו אריה הקדוש, בשעה שהם מרגישים שלוקחים מהם את השפע, <coughs> מתחילים לגמרי מהם את השפע, מה הגויים עושים ברגע שלוקחים להם את השפע? צריך לדעת, הם מתחילים להשתולל כמו חיות. אין להם שום גבולות ברגע שלוקחים מהם את השפע. למה הדבר דומה? הם מרגישים כאילו חונקים אותם, הולכים להרוג אותם. האדם שהולכים להרוג אותו לא יעשה את כל מה שבידו כדי להינצל מזה? ככה גויים, ברגע שלוקחים מהם את השפע, הם מתחילים להשתולל, וכל מה שאנחנו מכירים אצל הגויים, יש איזה תרבות, חוקים, איזשהו סדרים מסוימים איך הם מתנהגים, אנחנו מכירים אותם פחות או יותר. צריך לדעת, כל זה נכון? עד המצב הזה שמתחילים לקחת מהם את השפע. ברגע שמתחילים לקחת מהם את השפע, הגויים מתחילים להשתולל בכזאת השתוללות, שאז כל, ה, כל הגדרים האנושיים נאבדים. אין פה בני אדם, יש פה חיות שילחמו על החיים שלהם, הם מרגישים, הם מרגישים כאילו רוצים עכשיו, כאילו הולכים להרוג אותם. כי אין להם מושג של חיים, לנו יש מושג אחר של חיים. יש לנו אמונה, יש לנו אמונה מה זה אמונה בביאת המשיח? אמונה בביאת המשיח זה לא דבר פשוט, יש בזה דברים מאוד עמוקים. נטוע בתוכנו האמונה שכל המציאות הזאת שבה אנחנו חיים הולכת להשתנות בשלב זה או אחר. הכל יתהפך למציאות אחרת לגמרי. לגויים אין את האמונה הזאת. אם לוקחים מהגויים את החיות שלהם, את הממון, את ההשפעה, את התאוות, את ההצלחה שלהם, מה גויים מרגישים? הורגים אותם. אצלנו זה לא כך, אנחנו יודעים, אנחנו כל הזמן מחכים בעצם למציאות המתוקנת שתהיה בזמן ש... שמשיח תתקנו יבוא. לנו יש את, ה... את, ה... את הדעת ואת האמונה לחכות לזה. לגויים אין את הדבר הזה. ברגע שמתחילים לקחת מהם את החיות ואת השפע שלהם, את הממון, את ההצלחה שלהם, צריך לדעת הגויים מאבדים, את ה... הם מאבדים את כל הגבולות שלהם. אין גבולות, הם יכולים לעשות את הדברים הכי נוראים. שבעולם והדבר יהיה קל ביניהם. מדוע? כי הם מרגישים כאילו הולכים להרוג אותם. לכן, שמעתי מאחד הצדיקים שהוא אמר שאחד הסיבות שהגויים שונאים אותנו, מדוע? מדוע הגויים מפחדים מאיתנו ושונאים אותנו? כי הם יודעים, בתת מודע שלהם, הם יודעים שעם ישראל הולך לבטל את התאוות ואת המידות הרעות מן העולם. אנחנו יודעים שנזכה לתקן את זה יבוא עולם הרבה הרבה יותר מתוקן, הרבה עולם הרבה יותר טוב, הם לא יודעים את זה. אז מה הם רואים אותנו? כאילו אנחנו הולכים להרוג אותם. כשאנחנו מדברים או פועלים נגד תאוות ממון או תאוות ניאוף או כן הלאה, מה הם מרגישים? שאנחנו רוצים להרוג אותם. וזה לא אמת. כי מדוע? כי באמת גם בעולם התיקון יש מקום לגויים, לא לרשעים של הגויים, לא לעמלק ודש אין מקום בעולם התיקון, אבל גויים פשוטים שהם לא רוצחים, אז אין סיבה. יש להם מקום, יש להם מקום בעולם התיקון והם לא יודעים שבאמת כשיבוא עולם התיקון גם להם יהיה הרבה הרבה יותר טוב אבל הם לא יכולים לדעת את זה. לכן ברגע שלוקחים מהם את השפע אז הגויים מתחילים להשתולל. מסביר רבנו אריה הקדוש זה היסוד של המלחמה של ארבעת המלכים הם הבינו מה קורה ולכן הם באו להילחם כשכל מטרתם זה היה רק לתפוס את אברהם אבינו לבטל את הקדושה שהוא עכשיו מקדש את ארץ ישראל כי הם ראו שזה לוקח מהם את, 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 את השפע שלהם. עד כאן זה הסיפור של ארבעת המלכים וחמשת המלכים בקיצור. אומרים, הצדיקים, הרבה צדיקים מדברים על זה, וגם אני חושב שהעיניים שלנו רואות. העולם עובר שינוי מאוד מאוד גדול. מהו המהות של השינוי? הרי בכל דבר יש חיצוניות ויש פנימיות. אם אנחנו נשמע לפרופסורים, למדענים או לפוליטיקאים חכמים, צריך לדעת, כל מה שהם אומרים, ברגע שזה לא קשור לתורה ולאמונה, מה המשקל של הדברים, זה שייך, זה לא דברים שצריכים לבטל אותם מן העולם, פשוט צריך להכניס אותם למחלקה של המדע הבדיוני בסטימצקי, שם זה המקום של הדברים. אין שום קשר בין מה שאדם בלי תורה ואמונה מדבר, לבין מה שקורה. הם לא יכולים לדעת, הם לא מבינים שום דבר. זה הכל סברות בעלמא, הם אנשים חכמים, הם מציגים את זה בצורה חכמה, אבל, מה, אבל החוכמה הזאת, היא יפה למדע הבדיוני, למציאות אין שום קשר. לכן אנחנו צריכים לדעת, האמת היחידה זה רק התורה והצדיקים שמלמדים אותנו דרך התורה מה באמת קורה. כל התהליכים שקורים היום בעולם, כל מה שאנחנו רואים זה מה שקרה פה במלחמת ארבעת המלכים. היום ברוך השם אם נסתכל על המדינה שלנו, ובאמת, לא רק על המדינה שלנו, על כלל עם ישראל, בכל, בכל, בכל מקום. בואו נשאל את עצמנו את השאלה, בעשר או בעשרים שנה האחרונות, מה התהליך הכי משמעותי, הכי עמוק שקרה בעם ישראל? אפשר לשאול את החכמים, את החכמים מכל הכיוונים, מכל הצדדים, מה באמת התהליך הכי עמוק, הכי משמעותי? אני רוצה להגיד לכם, יש בזה הסתרה לכן לא תמיד רואים את זה. אני רוצה להגיד לכם מה התהליך הכי עמוק. התהליך הכי עמוק עם ישראל חוזר בתשובה. זה יותר ממיליון יהודים חוזרו בעשר השנים האחרונות בתשובה. חזרה בתשובה זה הכוונה יהודי מתחיל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה אי אפשר לתאר היום. זה לא, לא מה שהעיניים שלנו רואות זה מה שקורה. אני פגשתי כל כך הרבה יהודים שכל היום מסתובבים בלי כיפה ואשריהם, אשרי חלקם, איזה צדיקים הם. איזה כמה, איזה יראת שמיים יש להם, איזה אמונה, איזה יושר. אני ממש השתוממתי. אמרתי, עולם הפוך ראינו. היום העיניים שלנו לא רואות, לא רואות את האמת. וברוך השם, ברוך השם, אנחנו רואים עם ישראל מתעורר בכל מקום, בכל עיר, בכל מושב, נפתחים בתי כנסת, בתי מדרשות. כהללים, ערב, בוקר, ותיקין, חצות, מניינים על גבי מניינים, הולכים ומתחזקים. עם ישראל מתעורר, ברור השם, עם ישראל מתעורר בתשובה מאוד גדולה. זה צריך לדעת שאין ספק, אין ספק שהתשובה של עם ישראל מעידה על גודל החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי מה זה חסד של הקדוש ברוך הוא? הרבה דרכים הקדוש ברוך הוא יכול להשפיע עלינו חסדים. אבל אין חסד יותר גדול מזה שהקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בתשובה. והיום אפשר לראות את זה, זה דבר ממש מופלא לראות את זה, אדם הולך לישון בערב והוא לא יודע שום דבר, והוא יכול להיות בן 20, 30, 40, 50, הוא קם בבוקר ומתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. ואז הוא שואל, שואל את בני הבית שלו, אתם יודעים איפה הקדוש ברוך הוא, הוא נמצא? מתחיל להתחזק בתשובה בכל מקום. בגלל התהליך הזה, מה שקורה, שכל, באמת התשובה הגדולה והעצומה שיש בעם ישראל זה, זה פועל פעולות רוחניות מאוד מאוד גדולות אנחנו לא רואים את זה מדוע כי זה דברים רוחניים לכן אנחנו לא רואים את זה אבל צריך לדעת שמעתי את זה באוזניי וחלק לא באוזניי מכמה וכמה צדיקים שכולם אומרים שמה שלמדנו פה על מלחמת ארבעת המלכים כנגד החמישה מלכים זה כל מה שקורה היום באמת בעולם. השפע מתחיל לחזור לארץ ישראל. השפע מתחיל לחזור לארץ ישראל, מתחיל להצטמצם מן הגויים. ברגע שהם מרגישים את זה, גם אם הם לא מודעים לדבר, צריך לדעת, הם מופעלים, הם מונעים על ידי השרים שלהם. כמו שכתוב בגמרא, יש פה כוח רוחני שמניע גם את הגויים, שזה השרים שלהם. השרים של אומה, זה הבחינה של המלאכים שמנהיגים את כל אומה ואומה. כמו שהגמרא אומרת, אין לך כל עשב ועשב שאין מלאך שאומר לו גדל. כל שכן שאין לך אומה שאין לה מלאך שמניע אותה ומפעיל אותה. ואז ברגע שהם מרגישים שהשפע נלקח מהם, הם מיד מתעוררים בהתעוררות גדולה מאוד. כאשר כל כוונתם ומטרתם, מהי? זה רק דבר אחד. רק דבר אחד, עם ישראל. כל מה שהם רוצים זה לבטל אותנו פה בארץ ישראל מלקדש את הארץ. כי הם מפחדים מהתהליך הזה. הם מרגישים, לוקחים מהם את החיות, לוקחים מהם את השפע. אם נתבונן בשנים האחרונות מה קורה, תשימו לב איך סביב ארץ ישראל זה הכל מהפכות. כמו שלומדים יסוד מאוד גדול. אנחנו לא מכירים את זה, אבל גם בטומאה, גם בכוחות העמים, יש כללים איך הם פועלים. שימו לב אר... ארבעת המלכים רבנו אריה אומר כל מטרתם הייתה אברהם אבינו אתם שימו לב הם לא באו להילחם נגד אברהם אבינו הם באו בערמומיות הם באים להילחם כנגד החמישה מלכים אבל מה מטרתם באמת אברהם אבינו מדוע כי הגויים האומות יודעים שאסור להם זה סכנה בשבילהם להיכנס חזיתית למלחמה לכן הם תמיד באים בערמומיות שימו לב הרוסים הגיעו בשביל לעזור לאסד אני לא יודע כמה אנשים קצת מתעניינים בפוליטיקה, אבל זה ודאי לכל אחד ששמע ששומע פעם אחת בחודש חדשות, מספיק פעם אחת בחודש, שפוטין הדבר האחרון בחיים שמעניין אותו זה אסד. זה לאף אחד אין ספק בזה. אסד לא מעניין אותו, לא סוריה ולא דאעש לא אכפת לו. מה אכפת לו בכלל מה שהם עושים שם? מה עכשיו הוא מגיע לאזור הזה? צריך לדעת, כל הנקודה היא, באמת זה לא אסד, זה אנחנו. החיזבאללה והחמאס וכל ההתעוררויות מה שקורה עכשיו זה אך ורק אנחנו. מדוע? בגיוון נתניהו מסכן הוא נוסע לאום הוא לא מבין למה שונאים אותנו זה, הוא מנסה ללכת בדרך הגיונית הוא צריך, הוא, נתניהו צריך ללמוד פרשת שבוע עם הרבנו הארי אז הוא יבין למה שונאים אותנו אז עכשיו הוא יבוא הוא ידע איך, הוא ידע איך, לגשת, איך לגשת אל האומות כל התירוצים כל ההסברים לא יועילו, כי זה לא קשור בכלל למציאות. אין שום קשר בין כל הטענות לבין המציאות. המציאות שזה לא יעזור שום דבר. הם לאט לאט, זה תהליך, אנחנו נמצאים בתוך התהליך הזה. לאט לאט הם מרגישים שהולכים ולוחצים אותם, הולכים וחונקים אותם. ולכן הם מתעוררים בהתעוררות עצומה. עוד מעט, זה לא, שלא נהיה מופתעים. תכף יגיעו האיראנים, הקוריאנים, הסינים, יתחילו. וכל זה מסיבה אחת. לוקחים להם את השפע שלהם, הם משתוללים. זה צריך לדעת. עכשיו היינו שבועיים בארצות הברית, אז, אז קצת למדנו שמה מה זה התרבות האמריקאית. האמריקאים, עם מאוד חביב, מאוד, מאוד חביב, רק, רק שמישהו ינסה לקח מהם את הממון. והוא רכו וחפה רבון מה שאמריקאים יכולים לעשות בעולם. זה, זה אי אפשר לתאר בכלל איזה מסוכנים הם יכולים להיות אם מישהו יתחיל לגעת להם בממון של האמריקאים. וזה יגיע גם לשם, זה מגיע, זה לא יגיע, זה כבר, מתחיל, זה כבר מגיע, מגיע הדבר הזה, ואז האומות מתעוררות כנגדנו, מתעוררות כנגדנו. אחד הדברים ש שיכולים לראות את זה, מישהו, שואלים, חכמים, מנסים לברר, הערבים, מה התעוררו עכשיו באינתיפאדה הזאת, עכשיו כל התקיפות שלהם, מה אתם רוצים? מה קרה עכשיו שאתם מתעוררים במלחמה כנגדנו? מה הם אומרים? הסיבה העיקרית, מה הם אומרים הסיבה העיקרית? <אח> לא, רוצ לא רוצים לקחת להם את אל-אקצא. <אח> אני רוצה לשאול מישהו פה, מישהו פה שמע איזה מנהיג יהודי שדיבר בכלל על אל-אקצא? <אח> אני לא זוכר שום דיבור של אף אחד כנגד אל-אקצא. ואם גם כן <אח> <אח> היו אולי איזה ימנים קיצוניים שדיברו על ביקורים בל-אקצא, אז ודאי שכל בר דעת מבין שהם בטלים ברוב. ואין שום סכנה עכשיו שהולכים לקחת להם את אל-אקצא. הם כאילו השתגעו, הם באים ואומרים לנו אתם רוצים לקחת מאיתנו את אל-אקצא. אנחנו, מישהו דיבר בכלל ללכת אל, את, לקחת את אל-אקצא? אף אחד לא דיבר על זה בכלל. מאיפה בכלל, מאיפה בכלל הם התעוררו על הדבר הזה? שמעתי לפני כמה שנים אחד מהצדיקים אמר יסוד מאוד גדול. יש בחינה שלגוי יש מעלה מסוימת על יהודי. בגלל שאנחנו מחוברים לתורה אז אנחנו עם הספר, עם הספר זה עם השכל, יהודים זה חכמים, דווקא בגלל החוכמה יש בחינות שבלב אנחנו מקבלים אחרי הגויים, על הגויים אין את השכל שיש ליהודים, הם לא, הם לא כאלה פיקחים ומפולפלים כמו יהודים, לכן יש בחינות שבלב הם מרגישים, הם יכולים להרגיש דבר לפני עם ישראל, אני רוצה להגיד לכם משהו, להפתיע הם, הם צודקים שהולכים לקחת להם את אל-אקצא, רק הם לא מבינים שזה לא, לא הממשלה הולכת לקחת להם את אל-אקצא. הם מרגישים שתהליכים קורים, שהם הולכים לאבד באמת כל קשר ואחיזה בארץ ישראל ובוודאי ובוודאי בהר הבית. זה באמת התהליכים ש... שהולכים וקורים. לכן הם משתוללים. הם לא מבינים מה קורה, הם רק מונעים, הם מונעים על ידי בעצם השרים שלהם. שהשרים שלהם רואים, מקדשים את ארץ ישראל. כל כולל, כל בעל תשובה, כל מניין שנפתח, כל שיעור של תורה שנפתח, זה, זה מקדש את ארץ ישראל. זה, לוק, זה הולך, ברוחניות, תהליכים לוקחים זמן. אבל אנחנו כבר יכולים לראות איך מי שזוכר, עד לפני כמה שנים, זה לכאורה נראה דבר שיגוני, כל האומות סביבנו בשיגעון. נלחמים אחד עם השני, הורגים אחד את השני. מה בעצם? מה בעצם שיגע אותם בצורה כזאת שמשתוללים ומשתגעים, הם לא יודעים למה, אבל כל העניין שלהם זה כי הם מרגישים שהולכים, שהכל הולך, שכל העולם הולך להשתנות. זה, בכלליות, זה התהליך שבו אנחנו נמצאים, זה, זה התהליך שבו אנחנו נמצאים. בד בבד אנחנו צריכים לדעת, יש פה מלחמה, בוודאי שבאמת יש פה מלחמה. מה הכלי מלחמה שלנו? במה אנחנו ננצח? יעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. בתרגום אונקולוס כתוב, בצלותי ובאותי לקחתי מיד האמורי. מה זה צלותי ובאותי? בתפילתי ובקשתי. הכוח הראשון שלנו, של עם ישראל, זה הכוח של התפילה. הכוח של התפילה זה לא רק שחרית מנחה וערבית, שוודאי שזה תפילות מאוד חשובות, אלא כל דיבור עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לדעת, כל דיבור שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו מנצחים את המלחמה. המלחמה הזאת היא לא נקבעת, היא לא, המלחמה הזאת לא נקבעת על ידי כוחות של טנקים, לא אטומים, זה לא פצצות גרעיניות, זה לא זה, לא נמצא בכלל. ההכרעה של הדברים היא בכלל לא נמצאת בדבר הזה. זה שרצים אחרי האיראנים שלא יהיו להם פצצות אטום, בסדר, אפשר. יכולים, יכולים להסתובב בעולם, להשתדל שלאיראנים לא יהיו פצצות אטום. אבל אנחנו צריכים לדעת שהאמת, האמת של מה שיקבע ומה שקובע, זה, זה רק אנחנו. מי שבאמת מנהיג את העולם, מי שבאמת שולט על העולם, זה רק אנחנו. יש ספר שנקרא ליקוטי הלכות של רבי נתן שהיה גדול תלמידי רבי נחמן. והוא אומר שם, בבית המקדש היה מקום שנקרא הקודש. בהיכל הקודש היה את המזבח הזהב, שולחן לחם הפנים והמנורה. זה נקרא הקודש. אומר, אומר, אומר רבי, רבי נתן, מהי נקראת מדרגת הקודש? כי כנגד כל מקום יש מדרגה רוחנית. אז מה המדרגה הרוחנית שהיא כנגד הקודש? אומר כנגד הקודש, המדרגה כנגד הקודש זה ההשגה שאדם זוכה להשיג שאין עוד מלבדו. שכל דבר שקורה בעולם זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. שזה הכל הנהגה של הקדוש ברוך הוא, הכל זה מציאות וכוח השם. זה נקרא הקודש. אומר רבי נתן, אבל יש קודש הקודשים. יש מדרגה יותר רוחנית, יותר פנימית ויותר גבוהה מהקודש. אם הקודש זה לדעת שהשם עושה את הכל, אז מה זה קודש הקודשים? ככה שואל רבי נתן בספר ליקודי הלכות. הוא אומר שם, דבר נפלא מאוד רבי נתן, הוא אומר, שהקודש הקודשים זה לדעת, בקודש אתה יודע שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. בקודש הקודשים אתה יודע מי קובע לקדוש ברוך הוא מה לעשות? אנחנו. ישראל נמצאים בקודש הקודשים. אנחנו כביכול קובעים לקדוש ברוך הוא איך להנהיג את העולם. איך אנחנו קובעים לו את זה? יש כמה וכמה דרכים אבל קודם כל צריך לדעת זה התפילות שלנו התפילות שלנו ובפרט בתקופה כזאת שאנחנו לא יודעים מה ילד יום אבל רואים כולם מרגישים שהתקופה הזאת היא תקופה מאוד מאוד לא פשוטה אנחנו מרגישים שדברים גדולים מאוד עומדים כחוט השערה בעזרת השם הכל יהיה לטובה ברחמים ובחסדים אבל צריך לדעת מה שהקדוש ברוך הוא מתכנן להביא לעולם זה יבוא, זה כשהקדוש ברוך הוא מוריד דבר לעולם זה ירד לעולם, אבל מה אנחנו קובעים? אנחנו קובעים באיזה דרך זה ירד לעולם, אם זה יהיה ברחמים ובחסדים, אם חס ושלום זה יהיה בדינים, הדבר הראשון להמשיך את הרחמים ואת החסדים שכל מה שצריך להיות יהיה ברחמים ובחסדים הנקודה הראשונה זה הדבר הראשון זה התפילות שלנו התפילות שלנו זה לא רק, זה לא רק השחרית מנחה והערבית, אלא צריך לדעת, אדם צריך להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. היום העולם חושבים שדיבור עם הקדוש ברוך הוא זה איזושהי הנהגה שרבי נחמן מברסלב גילה, אבל זה לא נכון, זה לא מדויק, מכיוון שכל הדורות, כל הדורות מעם ישראל, מאז מה שעם ישראל נהיה עם, כמו <אז אז> שכתוב, <אז> קראנו <אז> את זה בפרשת השבוע, ויצ... ויצא יצחק לסוח בשדה, מה זה עשה בשדה? לסוח, לשיחה, לש... עם מי הוא הלך לשוחח בשדה? <laughs> לא, רק עם הקדוש ברוך הוא. זה, ש... זה הראייה לברסלבר הראשון בעולם, יצחק. <laughs> ש... <laughs> ש... <laughs> אתה רואה <laughs> התבודדות בשדה. הכוח, הכוח שלנו לדבר בדיבורים, שכל אחד מדבר בלשונו, מתוך ליבו עם הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת שזה כוח עצום. הייתי לפני כמה שנים אצל הרב ברלנד שליטה, ובתוך שיחה הוא שאל אותי שאלה, הוא אמר לי, אם, אם חוליית מחבלים יוצאת לעשות פיגוע, אז מה, מה, איך עוצרים אותה? אני שתקתי, אבל בלב, חשבתי קצת בבדיחותא, חשבתי בלב, מה הרב חושב שעבדתי בשב"כ, מאיפה אני יודע איך עוצרים חוליית מחבלים? <laughs> אבל שתקתי. אז, <laughs> אז, אז הרב אמר לי, אז ככה הוא אומר, אז הרב אמר לי, היה איזה יהודי עמד בשדה, צעק צעקה אחת מעומק הלב, אז החוליה רואה טנקים, נבראו לה טנקים, פתאום היא רואה טנקים. אז היא מסתובבת וחוזרת הביתה. אז הרב שתה כמה שניות, הוא אמר לי, אבל אם הוא יצעק עוד צעקה אחת, תהיה להם תאונת עבודה בדרך, והם יתפוצצו בדרך הביתה. התפילה שלנו, בפרט שזה דיבורים שבאים מעומק הלב, זה למעשה כל שנייה משנה את כל המציאות של העולם. בפרט בפרט שזוכים להגיד דיבור אחד מעומק הלב. שהדיבורים באים מעומק הלב, צריך לדעת, הם משנים את כל העולם. יש סיפור, יש סיפור שהוא סיפר לי את זה יהודי, זה אחד הצדיקים בירושלים, הוא סיפר לי את זה לפני שבועיים וחצי, הוא, הוא סיפר לי שזה סיפור שהיה עם אישה בירושלים, אולי, אני שמעתי אחר כך שזה התפרסם, אני אספר, שמעתי את זה מכלי מאוד קרוב, מאדם מאוד קרוב, זה חברה של אשתו, של אותו אחד שסיפר לי את זה, על אותה אישה שהלכה לפני, זה היה לפני שלושה שבועות בערך, הסיפור הזה חודש, היא הלכה בערב, זה היה בערב בירושלים, פתאום היא הרגישה שהערבי הולך אחריה. ואתם יודעים, היה, פ... היה פחד מאוד גדול, אז היא התחילה ללכת מהר, מהפחד היא התחילה להגיד מימיני מיכאל, משמאלי גבריהם, לפניי אוריאל, מאחורי יפאל, מעל שכון שכני... ראשי שכינת אל, מהפחד שלה היא חזרה על זה כל הזמן. היא הצליחה להגיע הביתה, ומיד שהיא נכנסה הביתה היא התקשרה למשטרה. ואתם יודעים, בירושלים כל שתי מטר יש שוטרים, היא אמרה את הכתובת, מיד תפסו את הערבי הזה. תפסו את הערבי הזה, מצאו שיש לו סכין. והוא הודה שהוא הלך לעשות פיגוע. הוא אמר שהוא רצה לתקוף אותה. אז הם שאלו אותו, למה לא זה? למה לא תקפת אותה? למה לא דקרת אותה? מה הוא אמר להם? הוא אומר, איך יכולתי, איך יכולתי לעשות לה משהו? היו לידה שתי אנשים כאלה גדולים, חיכיתי שהיא תהיה לבד. והיא הייתה לבד. לא, לא, לא סליחה, סליחה, היא לא הייתה לבד. ממיני מיכאל ובשמאלי גבריאל. <laughs> אז היא לא הייתה לבד. אז <laughs> זה... זה הכוח, זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה זה, הנקודה הראשונה זה העניין של התפילה. הדבר השני, הנקודה השנייה שאנחנו צריכים لي, מאוד מאוד להתעורר עליה, שיש בה שתי צדדים להסתכל על, על הדבר הזה. דבר אחד זה עבודת המידות. <cción> הקדוש ברוך הוא, אחד הדברים, שאחת הסיבות העיקריות שהוא נתן לנו תורה, זה בשביל שהתורה והמצוות יעזרו לנו לעבוד על המידות שלנו. ובעיקר בעיקר, יש כמה וכמה דברים במידות. זה להפוך כעס לרחמים, להפוך קנאה להפוך לעין טובה, לפרגן לשני ולא לקנות בשני. ובעיקר בעיקר, הדבר הכי חשוב עכשיו, זה אהבת ישראל. זה ללכת עם הנקודה הזאת שנקראת עין טובה ולימוד זכות. וצריך, אנחנו צריכים ללכת עם זה, עם הנקודה הזאת מאוד מאוד חזק. חז"ל, ידוע שחז"ל שואלים את השאלה, בימי אחאב, אחאב היה מלך ישראל, ובתקופתו לא היה עבודה זרה בעולם שלא עבדו, הוא היה רב אומן בעבודות זרות, אחאב, ואשתו הייתה מכשפה גדולה מאוד, קראו לה איזבל, וכל ארץ ישראל אז הייתה מלאה בעבודה זרה. אומרים חז"ל, בכל תקופת אחאב, לא בא שום אויב בארץ ישראל. שואלים איך זה יכול להיות? כל העבודות הזרות שבעולם, אחאב עבד. איך לא בא, איך לא בא אויב בארץ ישראל? אומר, אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, אחאב עם כל העבודות הזרות שהוא עבד, היה מקפיד על דבר אחד. לא מדברים לשון הרע. הוא אמר, לשון הרע מקבלים מכות. אתה רוצה לעבוד עבודה זרה? לעשות עבירות? אין בעיה, אני אפילו לא אתן לך כסף, אני אעזור לך. יש לשכה מיוחדת שעוזרת למי שרוצה לעבוד עבודה זרה. אבל לא לדבר דבר לא טוב על יהודי. אומרים חז"ל דבר נורא, בגלל שעם ישראל לא דיברו בתקופת אחיו לשון הרע אחד על השני, לא באו אויבים בישאר ארץ ישראל. אנחנו, ככל שאנחנו מקפידים על הנקודה הזאת של לשון הרע, ולמעט במחלוקות ולהרבות בלימוד זכות ובעין טובה, בעצם זה, זה הטעות של נתניהו. נתניהו עכשיו, מפעיל את כל מערכות הביטחון וההשתדלות הבינלאומית שלא יהיה לאיראן כלי נשק גרעיני מה יהיה עם החיזבאללה, הטילים שלהם, חמאס, כל הבעיות האלה. נתניהו לא יודע יש פתרון הרבה יותר פשוט. תעשה חוק. מי שמדבר לשון הרע על כל מילה מקבל אלף דולר קנס. זהו אין לשון הרע בעב ישראל. <laughs> הולכים עם הקלטות מיוחדות זה חיישנים מיוחדים איך שהם שומעים לשון הרע הם ישר משדרים את זה. היום אתם יודעים איך נותנים קנסות על מהירות? אתה לא רואה בכלל ניידת, אתה לא רואה אף אחד. כל מיני ציפורים כאלה, קטנים כאלה, הסביר לי איזה שוטר, זה, זה כל מיני רדארים כאלה קטנים קולטים את ה... הוא אמר לי ככה, אמר לי מישהו שיש מקרים לפני שהאדם הגיע הביתה, הקלאס כבר הגיע אליו הביתה. הוא לא ראה ברשת, הוא לא קלאס. צילמו אותו, זה משודר ישר. למערכת בירושלים, מערכת ממוחשבת בירושלים, והיא כבר מוציאה את הקנס מודפס בדרך לשלוח לו הביתה. הוא לא, המסכן לא הגיע הביתה, כבר הגיע לו הקלאס הביתה. אז אפשר לעשות היום רדאר עם הלשון הרע, לא על מהירויות, לעשות רדאר, לתפוס יהודים שמדברים לשון הרע. כל יהודי שעל כל מילה אלף דולר קנס. כמובן אנחנו אומרים את זה בבדיחותא, אבל אם אנחנו נחזק, נבין את הנקודה הזאתי, נבין את הנקודה הזאת זה השמירה הכי גדולה שיש עלינו. אף אחד לא יכול להתקרב אלינו. מה זה, מה זה הדבר הזה? מאיפה, איך, איך אנחנו מתחזקים בעניין של לשון הרע? באמת, צריך לעשות איזו הקדמה לדבר. בהבנה, להקדים את זה. לדעת, היום, רובה דרובה, אם לא כולם, אנחנו לא יודעים להגיד את זה, אם לא כולם, בוודאי רוב עם ישראל, גם שעושים טעויות, גם שעושים שטויות, וגם שמתנהגים לו בסדר, רובה דרובה אנוסים גמורים. איך כתוב? אז הפוסקים, הרב עובדיה יוסף מביא ביביע עומר בכרך ט', הוא מביא יותר מעשרה פוסקים שפסקו על הדור שלנו, תינוקות שנשבו. האנשים לא יודעים מימינם ומשמאלם. גם אדם היום עושה, עושה עבירה. הוא מבין בכלל, הרוב מבינים בכלל מה זה עבירה. אדם נולד במשפחה חילונית. בגיל שלוש רצו <coughs> לפתח אותו, שיהיה בן אדם משכיל, תרבותי, חיברו אותו לאינטרנט. Uh, בגיל חמש חיברו אותו לטלוויזיה בכבלים. מה הראש שלו מוצף? דמיונות ושטויות. כל, כל החברה רק משדרת דמיונות ואבלי העולם הזה. לכן הדבר הזה, אנחנו מסתכלים עליו כלימוד זכות, לא כלימוד חובה. וכי הדור הזה אשם שיש מיליארד אתרים באינטרנט? ושימו לב את השינוי בהנהגת העולם. מתי, מתי התחיל בכלל האינטרנט? היום מרוב שהעולם שקוע בזה, שוכחים, זה נראה כאילו זה כבר היסטוריה, דורות אנחנו הולכים עם זה. כמה שנים יש את האינטרנט בעולם? זה פלא פלאים הדבר הזה. זה 15 שנה בסך הכל. האינטרנט התחיל, האתרים הראשונים התחילו לפני 15 שנה. יתר על כן, הפלאפונים, שהיום זה, זה כמעט הצינור חיות של כל יהודי. זה, מישהו אמר לי, אתה יודע, התקלקל לי הפלאפון, באמצע הלילה לא ידעתי איך לתקן אותו. אתה יודע איזה מצוקה הרגשתי? הרגשתי כאילו לוקחים ממני את החיים שלי. הפלאפון הזה שהיום אנחנו כמעט, בכל נשימה ונשימה תהלל טלפון, <laughs> להלל את הטלפון, מתי זה התחיל, מתי היו הפלאפונים הראשונים? אני זוכר, לפני 25, 26 שנה היו הפלאפונים הראשונים. מי, מי שזוכר את זה, בארץ הגיעו פלאפונים, זה היה חצי מכשיר קשר צבאי, הפלאפונים הראשונים. בסך הכל 25 שנה. הביאו לי מתנה, פלאפון, לפני 25 שנה, זה היה הדור הראשון. אז כדי לחייג, הייתי צריך לתקתק 15 מספרים כדי לחייג. אבל זה היה כזה חידוש גדול בעולם, שיש כזה דבר ש, שאפשר מכל מקום להתקשר. כל זה, אנחנו רואים את המהפכה העצומה שהקדוש ברוך הוא עשה. זה, אדרבה, אנחנו אומרים את זה כלימוד זכות על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא הוריד לעולם כזה כוח של יצר הרע, כזה כוח של טומא, שהמבוגרים בינינו זוכרים, זה דבר שהעולם לא, זה בכלל לא היה בעולם כזה דבר. לפני שנים, אם אדם היה רוצה לראות תמונה לא צנועה, היה צריך למס... לעשות מסירות נפש. לפני <אז> 30-40 שנה זה לא היה פשוט, אדם היה צריך למסור את הנפש. היום זה... אפשר לקיים את הדברים הכי הכי... קיצוניים בלכתך בדרך. האדם, על ה... למה יש את הפלאפונים? כי היצר, הסמ"מ, בא לפני הקב"ה, הוא אמר, תראה, יש עכשיו חוברות של משניות, שולחן ערוך, חומה, שלומדים בדרך. זה לעומת זה עשה אלוקים, תן לי גם את שלי בדרך. אז אמר לו, בסדר, תיקח את הפלאפון. שלא יהיה ביטול טומאה בדרך. ובלכתך בדרך, ובשבילתך בביתך. בכל מקום אפשר לקיים את זה. באמת, כל ההסתכלות זה לא לקטרג, הפוך, ללמד זכות על עם ישראל. מה היום יעשה ילד, בן 16, 20, 25, שהוא לא מכיר עולם בלי אינטרנט, בלי מיליארד אתרים? מישהו אחד, מישהו שהוא מומחה במחשבים אמר לי, יש בערך, בהערכה, 100 מיליון אתרים של טומאה גמורה. מה, מה העולם יעשה ולא ישתגע מה, מהדבר הזה? כל זה, אנחנו לא אומרים את זה בשביל לטעון כנגד עם ישראל, הפוך. אנחנו אומרים את זה ללמד זכות על עם ישראל. להגיד, אנחנו צריכים לקחת את זה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, <laughs> מה אתה רוצה מעם ישראל עכשיו? כמובן, בדרך כבוד, כי אנחנו צריכים, זה מלכות השם, צריך לכבד את מלכות השם. אבל בתוך זה ללמד זכות על עם ישראל, להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, הראייה, אתה רק נותן בלב של אדם יהודי התנוצצות בלב. תראה, תראה איך הוא, הוא הופך ברגע אחד את כל החיים שלו. לראות את זה כנקודה טובה, ללמד זכות, ללמד זכות על עם ישראל. וככל שנזכה, אנחנו בעצמנו להתחזק בעין טובה, בלימוד זכות, ול, ולקחת את זה לתפילות, ולא לדבר שום דבר, לא צריך לדבר דברים רעים על יהודים. לא צריך לדבר לשון הרע, לא משנה. אבל ווא, יכול להיות שזה יהודי, הוא בעייתי מאוד, בסדר, הוא בעייתי, אל תדאג. אני, אני מפתיע לכם, יש מי שיקטרג עליו. אין, אין, אין שום בעיה. יהודי ש, שיש על מה לקטרג עליו, יש, הסמ"ך מ"ם יש לו הרבה שלוחים כבר לקטרג על יהודי. אנחנו צריכים להשתדל מאוד להפוך את הכל ב, בדיוק הפוך. לא לקטרוג, הפוך, להפוך, להפוך את זה ללימוד זכות, לעין טובה. אנחנו רואים, לצערנו הרב, שהיצר רע עובד חזק מאוד על הנקודה הזאת. כשלא יודעים את, את הדברים האלה, כשאין את הדעת הזאת, אז, ה, אז, אז העולם מלא, מלא במחלוקות, בלשון הרע, בהקפדות. מדוע? מדוע? כי היצר רע יודע, זה הכוח הכי גדול שלי לפרוץ חומ, את חומות אה, עם ישראל. זה, אם, הם, אם הם מדברים אחד על השני, אני יכול להגיע לפה. אתם יודעים, שב, ב, ב, כשהרומאים צרו על בית המקדש השני, על ירושלים, בזמן בית המקדש השני, אז מי שהיה המצביא הרומאי שצר עליהם זה היה אספסיאנוס ואספסיאנוס אחרי שנתיים של מצור על ירושלים הוא התייאש מלצור על ירושלים מדוע? היו, בירושלים היו גיבורים הבחורים של ירושלים היו כאלה גיבורים כתוב במדרש היו יוצאים מירושלים תופסים חרב הולכים רצים למחנה הרומאים עד שהם מצליחים להרוג אותם הורגים מהרומאים. היו מתאבדים היו גיבורים עצומים אחרי שנתיים אספסיאנוס התייאש מזה לקח את הצבא שלו והתחיל לחזור לקיסריה שם היה המרכז של, של הרומאים בארץ לפני שהוא הגיע לקיסריה הגיעו אליו שליחים ואמרו לו אמרו לאספסיאנוס יש מריבות בין היהודים בתוך ירושלים אז היו מחלוקות היו כמה קבוצות בתוך ירושלים שהם רבו נלחמו אחד עם השני אז כתוב במדרש שבשעה שאספסיאנוס שמע את זה שהיהודים רבים בינם לבין עצמם בתור ירושלים, הוא אמר אם ככה אני יכול, הסתובב בחזרה וחזר לירושלים וכבש את ירושלים. כל הכוח של הגויים כנגדנו זה רק בא מהנקודה הזאת, מהנקודה של המחלוקות בינינו. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו אין לנו השפעה בתקשורת, בכלליות הציבור לכל אחד מאיתנו, אבל מידה טובה מנצחת מידה טובה מרובה. כל התחזקות שלנו משפיעה השפעות מאוד מאוד גדולות. צריך לדעת קודם כל כל אחד מאיתנו צריך לקבל על עצמו, לה, להתחיל להסתכל על כל עם ישראל, להתחיל להסתכל על עם ישראל בעין טובה ובלימוד זכות. יש מציאות שאתה לא מצ... שהאדם לא מצליח, כי לפעמים לא מצליחים, יש מקרים קשים, אז אנחנו לא מצליחים. לא הצלחת, תעזוב אותו, עזוב את המקרה הזה, אז אל תתייחס אליו, אבל איפה שכן, למעשה על רוב עם ישראל היום, על רוב עם ישראל היום, בוודאי ובוודאי אנשים פשוטים, אנשים תמימים, לא יודעים מימינם ומשמאלם, לא מבינים כלום, והראיה הכי גדולה, שברגע שהקדוש ברוך הוא רק מאיר קצת בלב של יהודי אור של תשובה, אתה רואה בן אדם שהיה שקוע עד היום לא בחמישים שהרתומה, אלא בחמישים אלף שהרתומה, עשה את כל... את כל אבלי העולם הזה עשה, אתה רואה ברגע אחד, פתאום הוא נהיה לך הצדיק הכי גדול. ממש אנשים מתהפכים, מתהפכים ברגע אחד. מקצה לקצה מתהפכים ברגע אחד. כל זה, כל זה, זה בא ללמד אותנו, ה, אנחנו צריכים לקחת את הדברים האלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, שבאמת, באמת לאמיתה אין סיבה להקפיד על עם ישראל. וככל שנזכה לקיים את זה, לא לדבר אחד על השני. ונזכה ל, ל, לדבר, עם, ל, ללמד זכות על עם ישראל ב, בתפילה, צריך לדעת, זה ממתיק דינים מעל עם ישראל. יהודי, בעולם הזה, עם כל ההסתרה, עם כל היצר הרע, במקום להיכנס לכעס, במקום להיכנס למחלוקות, אנחנו לוקחים את זה לדיבורים של זכות על עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מתחשב בדבר הזה. כי הקדוש ברוך הוא יודע, לנו יש יצרה של מחלוקות, אז אנחנו הופכים את זה ללימוד זכות. צריך לדעת יש לזה מעלה מאוד מאוד גדולה מאוד גדולה בשמיים כשאנחנו עושים את, ה, את העבודה הזאתי ואת ה, את הבחינה הזאתי. זה עוד נקודה נוספת. עוד דבר אחד זה היום אם נשים לב אפשר לראות את זה הקדוש ברוך הוא באמת מכין את עם ישראל. איך אנחנו יכולים לראות את ההכנה? זה נקרא רבי נחמן מברסלב קורא לזה בסוד הצמצום הקדוש ברוך הוא מעביר כל יהודי, כל משפחה, כמעט, אני לא יודע אם יש בכלל איזה מישהו שיוצא מן הכלל בזה, איזשהו צמצום. אתה, אפשר לראות את זה, זה יכול להיות בפרנסה, יכול להיות בשלום בית, יכול להיות בן אדם אין לו זיווג, בן אדם אין לו ילדים, אם יש לו ילדים, הילדים מטפסים לו על הראש, עושים לו בעיות. אין היום בעיות של רפואה בכל הכיוונים, אין היום מציאות, מציאות שהכל בסדר, אין כזה דבר. לכל אחד יש את התיקון הפרטי שלו. לכן אנשים מגיעים, ובפרט בפרט, מה התיקון הכי קשה? התיקון הכי קשה, כתוב הרבה בספרים הקדושים, זה הגלות שאדם עובר בתוך הנפש שלו. מה זה הגלות בתוך הנפש? הגלות בתוך הנפש שאדם עובר מצבים נפשיים מאוד מאוד לא נעימים. בעיקר זה מתחלק לשלוש בחינות. פחדים וחרדות. עצבויות וייאוש. כעסים והקפדות. היום אפשר לראות אנשים לצערנו הרב הולכים ומחפשים פסיכולוגים, פסיכיאטרים, קאוצ'ינגים, כל מיני כיוונים, רק תעזור לי לצאת ממצוקות הנפש שלי, כי המצוקות הולכות וגדלות. צריך להבין, לדעת, מה הסיבה שאנחנו עוברים את המצוקות האלה, את הקשיים האלה, את ההתמודדויות האלה. מדוע הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו את הדבר הזה? קודם כל צריך לדעת שהכל מת השם. אין שום דבר טבעי, גם הבעיות בפרנסה ובכל הבחינות זה, זה הכל מאת השם. מה השורש? מה הסיבה? אנחנו, משה רבנו אמר עלינו, עם קשה עורף, אנחנו קשים, אנחנו לא, עם ישראל זה לא עם פשוט, הקשנים גדולים אנחנו. עד שלא מתחילים לטפל בנו קצת עם, זה נקרא לקחת קצת איזה שוט או לקחת איזה עלה, להתחיל להרביץ לנו, אנחנו לא כל כך שומעים. למה שצריך לשמוע. והקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שאנחנו נתעורר, הוא רוצה שאנחנו נתעורר, לבקש ממנו, להתקרב אליו, לרצות, להרים את העיניים למעלה. עד שאנחנו לא מתחילים קצת לקבל מכות, אנחנו רדומים, לא, לא מתעוררים. אנחנו קשים, לא מתעוררים. לכן צריך לדעת, השורש והסיבה של כל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם עכשיו, הסיבה העיקרית זה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בניי תרימו את העיניים אליי אני רוצה לגאול אתכם אני רוצה להמשיך את הכל ברחמים ובחסדים אבל יש כלל הקדוש ברוך אומר יש כלל שמעתי את זה לפני כמה שבועות מאחד הצדיקים הגדולים בירושלים אז הוא אמר לי אנחנו לא יכולים להביא על ידי לימוד התורה שלנו על ידי המצוות שלנו על ידי המעשים הטובים שלנו אנחנו לא יכולים להביא את הגאולה הגאולה זה עניין אחר לגמרי אין לנו מושגים במה, מה זה הגאולה, זה, זה עולם החדש שאנחנו לא מכירים אותו ומעולם לא היה, מבריאת העולם לא היה כזה מציאות הולך לרדת לעולם. לכן אנחנו לא יודעים איך לפעול להביא את הגאולה. והקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו שאנחנו נביא את הגאולה, כי הוא יודע שאנחנו לא יכולים להביא את הגאולה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אמר לי אחד הצדיקים הוא רוצה מאיתנו באמת דבר מאוד פשוט שאנחנו נרצה את הגאולה ונבקש ממנו את הדבר, שנבקש ממנו את הגאולה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לכן, שאנחנו רדומים, רדומים. אדם, הרבה פעמים, כל המחשבה, עכשיו באתי מארה״ב, שם זה נורא מאוד. זה, אדם פותח את העיניים בבוקר, זה ממש שיביתי הדולר לנגדי תמיד. <laughs> זה, זה כמעט שמה, אי, אי אפשר בכלל לדבר איזה שיחה, איזה שיחה, שלא ייכנס שמה. הממון, המיליון דולר, ה-600 אלף דולר, הכל שמה זה איזה מציאות ממש מסכנים, המציאות, כל החיים שלהם, כל המציאות שלהם, זה אך ורק ממון. הם, הם, הם נושמים ממון, חושבים ממון, מדברים ממון, זה, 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 זה ממש נורא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אומר לכם עכשיו שתהיו מלאכים, תפרשו, אל תעבדו, לא, זה לא זאת הנקודה. אבל בתוך כל המציאות הזאת תבקשו, תתעוררו, תבקשו ממני שאני אגל אתכם בתוך המציאות הזאת. אז יצא לי לדבר שם עם, עם הרבה יהודים שם בארצות בארה״ב. אז דיברנו על הנקודה הזאת, שצריך להתעורר על הגאולה, כי חס ושלום, אחרת זה, זה, לא, זה לא יהיה נעים. אז, ה, אז אמרתי לאנשים, טוב, אלה שהסכימו לשמוע ודיברו, קיבלו, אמרתי להם, אבל תגידו לי אתם, מה אתם חושבים, מה זה גאולה? בואו בוא נחשוב רגע, בסדר, מבקשים על הגאולה. מה אתם מבקשים על הגאולה? אז אני אגיד לכם, לא בצורה ישירה, אבל בעצם אצל הרבה אנשים המושגים של גאולה זה שהמשיח יבוא ולא יהיה לי בעיות בבנק. <laughs> הכל יהיה בסדר בבנק, אני יכול לקלוט כל שנה את המכונית החדשה ביותר, הבית יהיה גדול, האישה תהיה רגועה. הילדים יהיו ילדים טובים, אני אוכל לנסוע על הרכב בלי שום בעיות, הכל, יש לי, יש לי כרטיס אשראי שאני יכול להשתמש בו איך שאני רוצה, זה גאולה, לא? אין שום צמצום, אני יכול להשתמש בכרטיס אשראי כמה שאני רוצה. זה, צריך לדעת, זה, זה עדיין, עדיין טעות גדולה מאוד. טעות גדולה מאוד. גאולה, אנחנו באמת לא יודעים מה זה גאולה, אבל קצת להתבונן במושג הזה, גאולה זה עולם חדש לגמרי, שאין לנו שום מושג בעולם הזה, זה מציאות אחרת לגמרי שאין שום דבר בעולמנו שקרוב בכלל למושג של העולם של הגאולה. אבל מה כן אנחנו יודעים? שכשתהיה גאולה זה לא שבעזרת השם השיח יפתור לנו את הבעיות של הפרנסה. אם יש בעיות של שלום בית, זיווג, אז הוא יפתור את כל הבעיות האלה. זה לא הנקודה. המצ... הטוב של הגאולה החסדים, הרחמים, הגילוי של הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה גדול פי אין סוף מהמציאות עכשיו. לכן אין לנו אפילו מושגים מה זה גאולה. זה כל כך יותר טוב מה, מהמציאות עכשיו, ש, שאנחנו לא יכולים אפילו להגדיר את זה ולדמות את זה במילים, כי זה מציאות אחרת לגמרי. זה כל כך יותר טוב שאנחנו לא יכולים להגדיר את זה. מה העבודה שלנו? אנחנו היום, אין לנו תפיסה והשגה במציאות שתהיה בגאולה כי זה, זה עולם אחר לגמרי אבל אנחנו יכולים להאמין שיש כזה עולם וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נבקש ממנו ת, ת, תגאל אותנו תביא את המשיח זה לא הכוונה שעכשיו כל יהודי יהיה לו מרצדס 2016 ליד הבית ויגיע שנת 17 כבר המכונית החדשה ישלחו לנו את זה מגרמניה ישירות לבית זה לא זאת הנקודה זה להבין שיש מציאות אחרת לגמרי. המציאות שאנחנו לא, לא תופסים אותה, לא מכירים אותה, שזה נקרא הגילוי של הקשר הפנימי, החיבור הפנימי בין כל יהודי לקדוש ברוך הוא. וכשמגלים את הקשר הזה, כמה זה יותר טוב מהמציאות עכשיו? פי אינסוף. מה זה פי אינסוף? הכוונה זה בערך אחר לגמרי, זה במציאות אחרת לגמרי. וזה עיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, הוא רוצה מאיתנו שנאמין ונדע יש מציאות אחרת לגמרי, והמציאות הזאת האחרת לגמרי, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם לא יכולים להביא אותה, אין לכם מושגים בה בכלל, אבל תאמינו שהיא קיימת, תתגעגעו אליה, תרצו אותה, תשאפו אליה, תבקשו <אח> ממני שאני אביא את המציאות הזאת, וזה אם, אם אנחנו היינו זוכים, נתניהו במקום להתרוצץ בעולם, לשכנע את כולם, אנחנו רוצים לשלוח לו מכתב, אולי זה, אולי הוא יסכים, לעשות חוק, חוק של כל המדינה חייבים, איזה יום ראשון אחד, עשר בבוקר, כל עם ישראל חייב לעמוד על המקום, חמש דקות, אולי זה הרבה, ארבע דקות. ארבע דקות, כול, כל יהודים אומר לקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו, תיגל אותנו ברחמים. אם, אם היינו עושים את זה, בעשר וחמישה, היינו מתחילים לראות את כל העולם משתנה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שנאמין שיש לו טוב אחר לגמרי, יש לו עולם אחר לגמרי שהוא מכין לנו, והוא אומר לנו, אומר לנו לכל יהודי, תתגעגעו לעולם הזה, תרצו אותו, ואז אני אביא לכם את זה ברחמים, יהי רצון שנסגר לזה.